אם כן, מסביר כאן חובת הלבבות. שאדם צריך להגיע לדרגה שכל מה שהתורה אסרה יהיה מאוס עליו. לא יהיה לו חשק בכלל. יכול איפה השואל לשאול. בשמונה פרקים דן הרמב״ם איזו דרגה עדיפה? האם אדם שאין לו בכלל יצר הרע, לא אוהב דברים אסורים? או אדם שיש לו יצר הרע והוא אוהב דברים אבל הוא מתגבר, הוא נלחם? והרמב״ם אומר שיש דעות כאלה ויש כאלה. ומהי דעתו שלו? הוא מביא לכל ראיות. אומר הרמב״ם ככה, בדברים שהם שכליים, אסור שתהיה לאדם תשוקה לעשות אותם. אסור לאדם להגיד, אני רוצה לגנוב, אני רוצה לרצוח, אבל מה נעשה, התורה אסרה עליי. באדם שחי ככה הוא באדם רע, רע. רוצה לגנוב, רוצה לרצוח, אסור. ואדם צריך להיות בפנים. אוהבי השם שנאו רע. אפילו אם תכריח אותו, הוא לא יכול להרוג בן אדם, יהרג ולעבור. הוא בכלל נמשך לכסף של מישהו אחר. זה כמו רימון, כמו מוקש, כמו פצצה. אבל, בדברים שהם חוקים, שהם לא הגיוניים, מביא הרמב״ם דברי חז"ל, רב אליעזר בן עזריה אומר, לא יאמר אדם, חזיר זה מאוס. זה טוב, זה טעים. אבל מה אעשה שאבינו שבשמיים גזר עליי? לא יאמר אדם, ערווה זה דבר מאוס, מגעיל, לא. ערווה זה דבר טוב, אבל מה אעשה שאבינו שבשמיים גזר עליי? ככה חילק הרמב״ם. וכאן אנחנו רואים בחובת הלבבות אחרת. שגם בדברים האלה של תאוות וכל הסוגים, גם בדברים החוקים שהם לא שכליים, אלא כמו שאומר הרמב״ם, העריות והמאכלות האסורות מכלל החוקים הם, גם כן צריך האדם להגיע לדרגה שזה יימאס עליו. זה יימאס עליו. לגמרי. אז זו שנגיד שיש חילוקי דעות, זה בהחלט לגיטימי. בכל דבר יש חילוקי דעות, גם בהבנות, בתפיסות וגם במעשים, בהלכות, הכל אפשרי. או שנגיד שלא פליגי. הרמב״ם דיבר לאנשים רגילים, כמו כל הספר שלו. בדרגה הרגילה של עמך, כמו שדיברנו כל הזמן, את החילוק של מסילת ישרים, צדיק אל מול חסיד. גם בדרגה של אנשים פשוטים של עמך, שהם חייבים לדרגה של צדיק, כמו שכתב מסילת ישרים, עד פרק י' צדיק, מפרק י' מסילת ישרים חסיד. ונפקמינה אומר רמח"ל שצדיק זה צדק, צדק זה יושר, כולם צריכים. מעל השער הזה של נקיות במצילת ישרים זה חסידות. זאת יחידה נבחרת. זה אדם יכול להתנדב, אבל אי אפשר לחייב. אז הרמב״ם מדבר שם לכולם. כולם צריכים להגיע לדרגה שמה ששכלי בכלל לא היה נתשוקה. בכלל. והאדם שרואה כל מיני דברים שאפשר לגנוב אותם בלי שיש עדים, בלי שאף אחד יודע. הוא יכול לא להחזיר למישהו חוב, כי הוא כבר שכח לגמרי. ויש לו קונפליקט. בסוף הוא מחזיר. בסוף הוא לא גונב. הוא אדם חסר מאוד. כי זה שכל היוסר שכל בן אדם בעולם, גם גוי, אסור לו לגנוב. אז אסור שתהיה לו תשוקה. אבל דברים שהם נפשו של אדם וחמדתן, אז מותר שתהיה לו תשוקה, יגיד אבל אבינו שבשמיים. אבל כאן חובת הלבבות מדבר לאנשים צדיקים, גדולים, חסידים, פרושים. הדרגות של פרוש
זה מצב אחר לגמרי. זה מגיל אותה. וככה מסופר בגמרא, במדרשים, אנשים צדיקים, תנאים, תנאים, שהגויים שמו אותו, תפסו אותו בשבי, שמו אותו עם אישה ביחד כל הלילה, יפפייה של יפפיות. והוא סיבב את הפנים לקיר, יושב כל הלילה. אז היא אמרה לו, מה, אתה לא בא לך להסתכל עליה, לא בא לך כלום, אתה לא בן אדם, אין לך יצרים? אמר לה, לא, אני מרגיש ממך כזה סירחון, כמו של נבלה מסריחה. בא לי ממך כזה, אני, אם הייתי יכול, הייתי בורח, אני סותם טעם. אני יכול להתקרב, להסתכל, אני מרגיש כזה סירחון, כמו נבלות רקובות. זה המציאס. כמו שיש סירחון פיזי, יש פי שבע סירחון רוחני. מתי שבן אדם הוא רוחני, הוא לא יכול להתקרב. אדם רגיל, זכותו, עובר על יד מסעדה של נבלות, רפות, יוצא ריח, מה זה משגע. אוכל טעים, אז באמת, כמו שאומר הרמב״ם, יכול להגיד, הדבר הזה מריח משהו מיוחד, טעים. הייתי נכנס בפנים, משלם כל מחיר לאכול את זה. אבל מה עשה? אבינו שבשמיים גזר עליי. אבל בעתם שהוא נמצא בפרישות, הוא מריח לא ריח טעים. הוא מריח ריח של גיהנום, של זפת. תסתכלו מה כתוב ברש"י. מתי שנכנס עשיו ליצחק, כתוב ריח ריח של גיהנום. מתי שנכנס יעקב, הוא ריח גר של גן עדן. זה לא ריחות שלנו, רבותיי. הקדוש החפץ חיים. הוא היה רואה על פנים של בן אדם ישר אם הוא שומר תורה או לא שומר תורה. זה ידוע. אנשים התחפשו עם מגבעות וכאן ושם, באו לבקש ברכות, נפנף אותם. מי שלא שומר תורה ומצוות, הוא נתן לו ברכה אף פעם. סיפר עד, אני קראתי אדם שעמד שם בתור, שבאו לבקש ממנו ברכה. רבי אדם, נבוש ככה כמו חרדי הכול. ואמר לו, רבי, אין פרנסה, אין זה, תתן לי ברכה לפרנסה. הוא הסתכל עליו ואמר לו, תתחיל לשמור שבת, אז אבא ייתן לך בולקי. בולקי בידי זה לחמניה. אתה רוצה אוכל? תתחיל לשמור שבת, אבא ייתן לך לחמניה. אמר לו, רבי, הבן שלי לומד אצלך בישיבה כאן, בישיבת רדי. אמר לו, אני אמרתי לך כבר פעם, תתחיל לשמור שבת, הרבי ייתן לך בולקי. חזר על הבקשה שלוש, ארבע, לא עזר לו. הוא ישר על הפנים. זה כתוב בהקדמה של הרמב"ן, לתורה. יש חוכמה שמישהו יודע אותה, הוא מסתכל על בן אדם, הוא רואה ישר מה עובר, איזה אווירה. אצל רבנו אריז"ל זה היה כסדר, כל אחד אפילו המצווה הכי קטנה ורב הכי קטנה, קשה לו. אבל יש חוכמה כזאת. כמו, איך אומרים, MRI, רנטגן. כמו יש MRI, רנטגן גשמי, יש רוחני. כתוב ברמב"ן, בהקדמה לתורה, רואה בדיוק איזה אווירה. אחר כך הוא נהיה עיוור. בעצם בשנים האחרונות החפץ חיים היה עיוור, הוא לא ראה כלום. אז היו באים אנשים לקבל את הברכות. הוא לקח את היד, נלך. מריח את היד, מברך אותו בכל הברכות. עכשיו מריח את היד, הוא ידע ישר בן אדם, מה זה, מי זה? זה ריח אחר. בן אדם זה ריח שלו גם רוחני. וזה כתוב בתורה על המשיח. על המשיח. כתוב על המשיח בספר ישעיהו, ועריכו ביראת השם, לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו, ועריכו. הוא מריח וישר הוא יודע מה זה, וישר הוא יודע. זה אמת או שקר, זה צדיק או רשע. חוש ריח. כל החושים שיש גשמיים, יש מקביל להם חושים רוחניים. זה מה שאני חושב הפשט בדברי חובת הלבבות. המציאות האמיתית צריכה להיות שהדברים שרצונו של האדם משתוקק להם יהיו כמו אכילת שרץ, נבלות מסריחות,
שתבחם את האב, נפשך שונאת. ועל זה אומר הפסוק, אוהבי השם שנאורה. אוהב השם, זה דרגה אמיתית של אנשים גדולים, הנפש שלהם שונאת תרה. כי לכל דבר בעולם, רבותיי, יש זהות רוחנית, נקרא נפש. נפש דדומם, נפש דצומח, נפש דחי, מציאות רוחנית. ולכל מציאות רוחנית יש טבע. כמו שאתה תיקח מגנט, אתה תוכל לזהות אם זה נחושת או מחזב. והיום יש לנו כלים משוכללים בלי סוף לזהות כל מיני דברים. זה רדיו-אקטיבי או לא רדיו-אקטיבי, דברים שבכלל לא ידענו עליהם אף פעם. אמצעי זיהוי. אמצעי זיהוי. אז ככה גם בכוחות הרוחניים יש אמצעי זיהוי. אמצעי זיהוי. שמריחים, שמזהים דברים שיש בהם קדושה, ומזהים דברים שיש בהם טומאה. מה שלא רואים בעיניים. לכן התבטא חובת הלבבות, רואים החכמים בליבותם מה שלא רואים הטיפשים בעיניהם. זו ראייה רוחנית, רוחנית. והיא מצויה גם אצל הדקים בכל דור. וידוע גם אצל הגדולים של ימינו. אם זה היה חזון איש, אם זה היה סטייפלר, שהגיעו אנשים שאנחנו לא מכירים בכלל. וגם אנשים שהיו נראים רבנים וצדיקים ומי יודע מה. הם ישר עדו להבחין מי זה הבן אדם באמת. מי זה הבן אדם באמת? והעריכו בירת השם. אז אדם שהוא עובד על עצמו, הוא מגיע למצב שהדבר הזה בכלל אין לו תשוקה אליו. הוא לא נמצא מלחמת היצור, עבר את זה. לא שהוא נולד ככה. הוא עבר את זה. הרי אני אתן לכם לדוגמה. נגיד שאני שם עכשיו את המשקה הכי טוב שהבן אדם הזה אוהב. לא משנה, כל אחד אוהב דברים אחרים. זה אוהב יין, זה אוהב וויסקי, לא חשוב מה. הכי הכי. שעולה הרבה כסף. אבל אני שם בפנים כדור, והוא רואה, של סם המוות. אני שם גרגיר אחד, מספיק. מעיד גרגיר. ציאנית. הרעל הכי חריף שאנחנו מכירים זה ציאנית. זה הכי חריף, וזה צ'יק צ'ק, בעינם בית מיד. האם הבעינם תהיה לו תשוקה, יהיה לו קונפליקט לשתות או לא לשתות? זה כל כך מריח טוב, זה ממש משגיע, מה פתאום? מודע זה סם המוות. אבל אפילו לא נלך כל כך רחוק. אני אשים משהו, כמה חיידקים שעשו לו מחלה. איש. כל דבר שלו חיידקים, אתה שם כמה אחדים ככה, והאדם יקבל את המחלה הזאת וזאת. נדבק אותו. אז מישהו תהיה לו תשוקה לאכול את זה? למרות שזאת עוגה כל כך יפה, ובשר כל כך צלוי וכל כך מריח, כל התשוקות. או אישה כל כך זה, אבל אתה יודע, יש עץ, דוגמה. מחלה מדבקת חמורה חריפה. מישהו תהיה לו תשוקה? ודאי שלא. ודאי שלא. כי הכוח הפנימי של האדם, יצר ההישרדות, יצר הבריאות וכדומה, דוחה את זה. אם כן שבעתיים, בן אדם שיש לו הכרה חושית, שכל מה שהשם אמר זה פוגע בנפש שלו. פוגע בנפש שלו. בצורה הרבה יותר כבדה מה שציאניד או איידס או כל מחלה אחרת. נמצאנו למדים שכל המאבקים הנפשיים שלנו, כן או לא, רוצה או לא רוצה, אבל תראה, אבל זה אסור, אבל תראה, אבל אני משתגע על זה, זה פונקציה של מידת האמונה. וזו עבודה הקשה של החיים. להחדיר את האמונה התיאורטית לתוך המערכת המעשית. אני זכיתי ללמוד אצל הצדיק הרב יחזקאל לוינשטיין, זכרונו לברכה, שעליו התבטא החזון איש שהוא ממשש את האמונה באצבעות. הוא התבטא על שלושה מגדולי הדור. על
הרב דסלר, מכתב מליהו, אמר החזון איש, האמונה אצלו במוח. אצל רבי ללפיין, ספר לב אליהו, הוא התבטא שהאמונה אצלו בלב. אבל רב חסקל הוא התבטא שהאמונה אצלו באצבעות. הוא משש את האמונה ככה. והוא התבטא פעם שרב חסקל מפחד מאווירה כמו מאש. הוא מאש. הבן אדם לא יכניס את האדם שלו לאש. לא יכניס. הוא מקווה. זו העבודה הגדולה של בעלי המוסר, מה שאנחנו לומדים. קוראים לזה אמונה חושית. יש אמונה תיאורטית ויש אמונה חושית. חושית. שבן אדם הוא מרגיש שזה בחוש, לכן נתתי את כל הדוגמאות. שבן אדם יש שם איזה מאכל או איזה אישה ותשוקה אדירה, אבל הוא יודע את החשבונית. אתה תקבל את המחלה הזאת, זהו. אתה עושה או לא עושה? מי משוגע לעשות? מי משוגע? אפילו שוטה לא יעשה את זה. הפתגם אומר שכל שוטה לעצמו הוא חכם. לא יעשה. לכן זאת עבודה שאנחנו צריכים לעבוד עליה. כשבאדם זאת עבודה לא קלה, אבל היא לגמרי מיישרת את כל עולם הניסיונות וההתמודדות. התמודדות. כלום לא נראה אצלו. כי הוא הכניס את עצמו בראש לראות בתוך הרע את הדבר הכי מסוכן לו. הכי מסוכן לו. כי ככה הקדוש ברוך הוא אמר. והוא מאמין בזה. והוא חי את זה. והוא לא יכול לעשות את זה. הוא לא יכול לעשות את זה. אוהבי השם סינורה. סינורה. זה מה שהוא מסביר כאן חובת הלבבות. כאשר תגיע למדרגה זו, שתוכל לפרוש מהתענוגים והתאוות האסורות, מבלי שצריך להתגבר על טבעך. אין לך קונפליקט, אין לך מאבק, אין לך כלום. ומבלי שנפשך תעשה לך קשיים, אז תהיה נכלל בכת הצדיקים, המוגנים בפני כל חטא ומכשול, שנאמר עליהם במשלה, לא יעונה לצדיק כל אבן. כמו אדם שלוקח זריקת חיסון. אחר כך, גם כשהוא נתקל בחיידקים האלה, הם לא עושים לו כלום. כי הוא כבר בנה לעצמו מערכת חיסונית. אז אם בנה בונה לעצמו מערכת חיסונית כזאת, בתוך הנשמה, שהוא יראה בכל רע, לא איזה מה אני אעשה, מה אני אעשה, אני מסכן, חבל שנולדתי יהודי וזה אסור לי, ואם זה, ואם אני אעשה את זה, אני אלך לגיהינום, ואחרי זה קבל אנשים וכדומה, אז הוא צריך להתמודד ככה עם כל דבר נקודתי את סוף החיים. זה קשה מאוד מאוד, כולנו יודעים. אבל אם בן אדם משדרג את האמונה כל הזמן וכל הזמן, ברמה הזאת של שכר ועונש, אז לכן, ברמה של שכר, אנחנו נראה בהמשך, הוא רואה כל מצווה, וואי, זה יעלו. אומר דוד המלך, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. אם יש מצווה, אני רעש. חשתי ולא התמעמדתי, אומר דוד המלך, לשמור משפטי צדקיך. למה? מה? כל אחד מאיתנו יראה שם שוכב לא מיליון דולר, כמה, 10,000 דולר. הוא ירוץ ברמה הכי גבוהה שהוא יכול, שהרוח לא תעיף את זה שמישהו להקדים אותו. אומר דוד המלך, עדי כל מצווה שווה לו 10,000, 100,000, מיליון. מוצא שלה, זה בפוזיטיב. עכשיו אותו דבר בנגטיב. בדבר. הוא רואה בכל רע מוקש, מה? מי זה בן אדם משחק עם מוקשים ועם רימונים או יותר דברים גרועים? מוקש ורימון, אם אתה לא תעשה לו דברים רעים, גם הוא לא יעשה לך כלום. אבל יש חיידקים. חיידקים, רק אתה נוגע בהם, הוא יבוא לראש שלך. זהו. אז ברור שאף אחד לא יתקרב אליהם, יתפוס מרחב ביטחון. ובן אדם מכניס לעצמו בראש. כל הזמן. כל פעם שהוא עובר על יד דבר, הוא מחליט, זה סכנה, זה סכנה, זה מגיל, זה נורא. אז הוא מונע מעצמו את הניסיונות, את המאבקים. יש מושג ששטיפת מוח. כל הטיפשים והמטומטמים שחושבים שהם יודעים מה שאומרים, אתם באים לסמינר שצריכים לכם את המוח, הם פשוט לא יודעים מה זה שטיפת מוח. שטיפת מוח זה שיטה פסיכולוגית מסוימת, ולא בסמינרים, ולא בכלום.
אבל בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא? שהכל ברא לכבודו. טיפת מוח באדם צריך לצאת לעצמו. טיפת מוח פרושו עוד פעם ועוד פעם ואלף פעם ומיליון פעם, אז זה נכנס לך. זה נקרא הרגל נעשה טבע. כשאתה מחדיר לעצמך את המחשבה על כל דבר שהוא, זה, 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 זה מגיל. זה פצצה מתקתקת. אז ברור שאינסטינקטיבית, זה מה שאמר החזון איש, המחצק לצלו עבירה זה כמו אש. זה פרי של חינוך בלתי פוסק.